איתי תגיד לי אימון כוח. נתחיל בלשים נעליים. נראה לי אנחנו כבר ממש מאחרים. לשים נעליים, אבל רציתי להגיד לכם שמי שלא יודע, עלה פיצ'ר חדש בשורט פה, בכאילו סרטונים הקצרים, שיש סרטון של 3 דקות. כאילו, או שמחקו את הדקה, או את ה-15 שניות, לא יודעת, מחקו משהו ושמו 3 דקות. כאילו שזה מטורף, כאילו, אם בא לכם לצלם סרטון ארוך, זה מושלם. עשיתי קוקו גבוה, מתוח, יפה. ככה והקור. לא יודעת למה רואים את המצלמה ככה, אבל בסדר. את המצלמה ככה, יש פה מערש, אני צריכה להשתמש. טוב, אז אמא שנייה. שמאלה. אוי, נבלתי. אז פאק. חכו שנייה. בטי, כל ההתקוד שאני משתמשת בו. של גבות מושלם. הנה לבבל. תקשיבו, אני חושבת שאימון כוח זה אימון סבבה, אבל קנגו זה וואו, כאילו למביני בניין לבד ככה. קנגו זה וואו, אין מילים לדבר. אימא להגבות שלהם זה יפות. קנגו זה באמת וואו. יש מלא מלא מלא, וואי, מאיפה להתחיל? מיליארדי, טריליארדי אימונים שאני אוהבת. ואם צריך לבחור, כנראה שזה ג'אמפ וכאילו ג'אמפ זה טמפולינות וקנגו, חד משמעית. אוהבת את כל האימונים, באמת. אבל כאילו, יש אימונים שאני מתחברת עליהם, כי הם אי אפשר להסביר למה. פשוט נדיר. אין לי מה להגיד לכם על האימונים. אז אנחנו הולכים לדבר על משהו אחר. אנחנו הולכים לדבר על הפיצ'ר החדש שיש פה, פיצ'ר של 3 דקות. אמרתי כבר את זה, מי ש... יודע, אמרתי את זה בתחילת הסרטון, שיש פיצ'ר חדש. פה שזה השורט, זה בסרטונים הקצרים, שזה 3 דקות. זה לא יורד לנוער. אז אני חושבת שזה מגניב, כי כאילו אם אתם רוצים לציין סרטונים ארוכים, זה מושלם, אבל זה גם אוכל חלס, כאילו כמה אפשר גם. אני חושבת, אני אגיד לכם את האמת, יש בטיק טוק פיצ'ר של 10 דקות. זה פיצ'ר לא טוב, אני אתן לכם למה. כי 10 דקות זה מלא, בעיניי. זה מלא, אתם יודעים כמה דברים אני יכולה לעשות ב10 דקות? מלא. עכשיו אני שמה גלוס, וקניתי טינט חדש של גבריני, שנראה ככה. אני שמה אותו בשקיות כדי שהוא לא שבר, ולוקחת את זה לבית ספר, גם זה היה בשקית. הנה, אני לוקחת את זה ללימודים, לבית ספר, אבל לא מספר נורא. יש לי פה גם אינסרט פה, מלא גומיות ובזלין. אתם יודעים, אני לא יודעת אם אתם יודעים או לא, אבל נראה לי אתם לא יודעים, באלה, אז אנחנו מקבלים את התיק הזה. נכון? אני ברשת שיניים וזה. אז מקבלים, יש ברשת שיניים, גרביים, כיסוי עיניים, ויש גם משחת שיניים, קרם ידיים, ויש עוד משהו. אז הדבר האחרון הקטן הזה,
שזה נראה כמו מרקר כזה, ויש לו פקק, שהפה שלו, איך אני מסבירה את זה? אז קיצר זה וזלין, כן. אני יודעת את זה כי שרק לקפה אליו, ואנחנו תעשים משם מלא. טוב, אז אני משתמשת בזה החלטה של סקרה, תראו איזה נדיר. וזה גם לשיער. הוא מושלם ביוש.